היי, אני קונסטנטין ואני אקריא לכם קטע מאימות המלכים של ג'ורג' מרטין. השמש כמעט שקעה כשהגיעו לחומות פייק. שר של אבן כהה שהתמשך מצוק לצוק, במרכזו בית השער ושלושה מגדלים רבועים לו בכל צד. טיון ראה את הצלקות שהותירו אבני הבליסטראות של רוברט ברטיון. מגדל דרומי חדש קם על הריסות הישן. אבניו האפורות בהירות יותר, ועדיין לא מכוסות מכתמי אזוב. שם הצליח רוברט לפרוץ את החומה, והסתער פנימה, מעל הגופות והאבנים הפזורות, נושא את גרזן המלחמה שלו. טיון צפה במתרחש ממבטחי מגדל הים, אבל לפעמים ראה בחלומותיו את הלפידים ושמע את רם ההתרסקותם. השערים היו פתוחים לפניו, ושער הברזל החלוד... הברזל החלוד היה מורם. השומרים על החומות צפו בעיני זרים, כשטיון הגיע הביתה סוף סוף. בעברה השני של החומה החיצונית... של החומה החיצונית הסתרו 50 האקרים של אדמה קשה מול השמיים והים. כאן היו האורבות והמלונות וקומץ בניינים אחרים פזורים. כבישים וחזירים הצופפו בדיריהם, וכלבי הטירה התרוצצו חופשי. מדרום היו הצוקים. אוה, פאק! וגשר האבן הרחב, למצודה האדירה. טיון שמע את השתברות הגלים, כשירד מסיסו, או מהאהובה. זה היה קטע מתוך אימות המלכים של ג'ורג' מרטין. למישהו יש סיגריה?